בוקר טוב לדוקטור נסיה לנג פרנקו, רופאת נשים ואחראית מרכז טנא בבית החולים פוריה. בוקר טוב. בוקר טוב גם לך, שושי אופיר, רופאת חלום בבית החולים שמוכרת גם בשם דוקטור. דוקטור חרטה, from the heart, אה? אנחנו נשוחח על נושא כבד משקל כאן, על טיפול בנפגעי אלימות מינית בסיוע ליצנים רפואיים. אולי באמת נתחיל בכך שתספרו לנו קצת על המרכז הזה, על הייחוד שלו. מרכז טנא הוא מרכז לטיפול בנפגעי אלימות מינית שממוקם בבית החולים פוריה, בחצר בית החולים פוריה. הוא בצוות רופאת נשים, אני, פרוקטולוג ורופא גסטרואנטרולוג ילדים, צוות של אחיות, עובדת סוציאלית, מזכירה, מתנדבות, מתאמת מחקרים, ובחמש שנים האחרונות הכנסנו לצוות שלנו ליצנים רפואיים. אני רוצה לציין שאנחנו המרכז הראשון הראשון אפילו בעולם שהכניס לתוך הצוות שלו, כחלק אינטגרלי מהצוות, ליצנים רפואיים. לפני שנגיע באמת לעבודה החשובה של הליצנות הרפואית, אני רוצה לברר באיזה מישורים אתם פועלים בדיוק שם במרכז. אז אני אגיד לך את זה. בבקשה. אנחנו עובדים בכמה מישורים. מישור אחד הוא מישור מניעתי. דווקא אנחנו מנסים שאולי יגיעו אלינו פחות ילדים פגועים. והמישור הזה, הקרנו פרויקט קהילתי, שזה הצגת ילדים פעילה, בשיתוף עם מועצה אזורית עמק הירדן ומכללת תל חי. בהצגה הזאת מועלים תכנים של סוד הפגיעה המינית, בצורה מאוד נעימה. זה מקנה להורים ולילדים שפה משותפת, שיכולו לדבר על הנושא. יש דיאלוג תוך כדי, יש שירים שמלווים את ההצגה. זה במישור החינוכי מניעתי. שזה מתקשר לכל הנושא של גופי ופרטי, כן? שמה שגם לומדים בבתי הספר. כן. ובגנים אפילו כבר מתחילים. כן, כן, זה תוכנית לילדים בני 4 עד 6, ילדי הגנים, כן. אוקיי, ובאיזה עוד מישור, באמת? במישור הנוסף, זה מישור הסברתי, ואנחנו מבצעים שם סיורים במרכז שלנו על מנת להעלות את התודעה של אנשי מקצוע, אנשי צוות מרווחה וחינוך, ומשטרה ופרקליטות, כדי שידעו על העבודה שלנו ויוכלו גם להפנות אלינו, וגם במישור של מחקר, בתחום של פגיעה מינית, ליצנות רפואית. אני מניחה שיש הבדל מאוד גדול בין ילדים שמאושפזים בגלל מחלות רגילות, נקרא להן קשות ככל שיהיו, לבין ילדים שהם נפגעי תקיפה מינית. כן, ההבדל הגדול הוא שילדים שמגיעים למאושפזים במחלקות רגילות, נקרא לזה, מה שבעיקר פגוע וחולה אצלהם זה הגוף, הפיזי. ילדים שמגיעים למרכז טנא, למרות שלפעמים יש פגיעה פיזית, מה שפגוע בעיקר זה הנפש. והנפש זה המצבר שלנו. כשהמצבר הוא מלא, חזק ובטוח, הוא יכול לעזור לגוף להירפא יותר מהר, להחלים. כשהנפש, כשהמצבר הזה פגוע, או אפילו ריק, כמו שמגיעים הילדים לטנא, אז אין משהו יעזור, אין משהו יחזיק. ואנחנו הליצנים מנסים איכשהו למצוא את החיבור של ה-USB שלנו למצבר הזה, ואנחנו פשוט מטעינים אותו. להטעין אותם בכוחות. כן, כן. איך באמת תהליך העבודה המשותף של הליצנים, של הרפואה, איך זה עובד ביחד? חשוב לציין שכדי שהעבודה תעבוד נכון, אנחנו חייבים להיות בשיתופי פעולה כל הזמן. צריך להיות מתואמים, כל אנשי הצוות יחד עם הליצנים הרפואיים, כדי שאנחנו נוכל באמת להפיק את המירב מהעבודה של הליצנים הרפואיים. שזה בפועל ישיבות צוות, פעם ביום, פעם בשבוע? אנחנו עושים ישיבות צוות, אבל אנחנו, בתהליך העבודה, אנחנו בדיוק יודעים מה הטכניקה של העבודה, וכאשר מגיעים המטופלים, אנחנו יודעים פחות או יותר איך לקבל אותם, איך לתת להם את המקום שלהם, ואחר כך נכנסים גם הליצנים הרפואיים לתהליך, ואנחנו כל כך מתואמים, ובצורה כזאת העסק עובד ומצליחים להגיע לתוצאה. איזה יופי. לפעמים... אני רוצה לשמוע באמת גם מה התפקיד שלך. טוב. אז לגבי העבודה המשותפת, לפעמים אנחנו... קורה שאת צריכה לחכות לי, למשל את כבר מוכנה לבדיקה, ובבית חולים, את יודעת, בית חולים זה אחד אחרי השני, אין זמן לחכות. דווקא פה, מחכה, אני אומרת, הילד עוד לא מוכן לעבור את הבדיקה. צריך עוד להתחזק קצת, צריך עוד להשתחרר קצת. אז היא נותנת לי את הזמן, או אם פתאום יש איזה שפריץ של מים באופן בלתי צפוי, אמרתי את כולה. אנחנו ממש נותנות מקום אחת לשנייה וכל הצוות ככה, כי יש לנו מטרה משותפת, שהילד יעבור את הבדיקה באופן לא טראומטי, ויצא משם מחוזק.
ואפשר יהיה למצוא ראיות. גם במחקרים שנעשו על ליצנות רפואית עם נפגעי תקיפה מינית, אז הילדים שלוו בליצן מדווחים על רמות נמוכות יותר של כאב ופחד במהלך הבדיקה. הם זוכרים בעיקר את המפגש עם הליצן, והם אומרים שזה עוזר גם להורים שלהם. וואו, את מדברת ואני ככה ממש מתרגשת. זה ממש עבודה מבורכת לצייד אותם באמת בכוחות. תודה רבה להשתכן על הרעיון הזה. תודה.